עכשיו, איתכם יחד, מתחילים לבנות לב כללי, משותף. ובתוך הלב הזה, כל אחד הרגיש את עצמו, זה הבית שלי. לארגן כך את הלב הכללי הזה, שהוא כל הזמן יהיה איתנו, ויעיר עלינו, כמו שמש. Help my friends to remain always in thoughts of you. Shine upon them all that is true. Shine upon them all the light of your face, so they will walk in peace and grace. If only we'd connect to carry your name, then all would be as one again, and all will be as one again. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. חברים וחברות, תודה רבה על כל מה שאתם הייתם כאן, השתתפתם, נתתם מגיעה בלימודים, בהתחברות, בכל דבר. אלו דברים שאין להם שיעור. הם אף פעם לא נעלמים. הם נכנסים לחומר, והחומר סופג אותם ומשתנה על ידם. לכן ההשפעה שלכם היא גדולה מאוד, ובאמת יש לי מה לקנות בכם. יברך